הבנו כבר שמצבי לחץ משפיעים מאוד גם על הגוף וגם על הנפש שלנו. אז מה קורה כשאנחנו לחוצים לאורך תקופה ארוכה? מצבי לחץ שנמשכים תקופה ארוכה גורמים להצטברות של מתח בגוף עד כדי כאב. הכאבים עשויים להתבטא בכתפיים, בגב, בראש או בבטן, ועלולים להפריע לנו להירדם או לישון שינה רצופה. המתח הרב עלול לגרום לנו לעשות דברים שיפצו על הכאב. יש אנשים שבוחרים להפיג את הלחץ באכילה המוגברת. ויש כאלה שכועסים ומאשימים את הסביבה. כדי שמתחים לא יצטברו בגוף שלנו, חייבים מדי פעם לאפשר לגוף לשחרר מתח. הפיזיולוג אדמונד ג'ייקובסון המציא שיטה לשחרור מתח בצורה פשוטה. לפי השיטה שלו, אנחנו עוברים על כל השרירים החשובים בגוף ומקבצים אותם כדי שישתחררו. זו שיטה מהנה שאפשר לתרגל בכל זמן ובכל מקום. בכל פעם נבחר איבר שונה בגוף. נקבץ אותו למשך 5 שניות ואז נשחרר. שימו לב, כשאנחנו מקבצים את השרירים, נשתדל לא לעצור את הנשימה. נתחיל ברגליים. נרים את הרגליים באוויר ונקבץ את השרירים. נספור 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1. עכשיו נרפא את השרירים. מה התחושה שלכם עכשיו באזור הרגליים? משהו השתנה? בואו נעלה לאזור הבטן. נקבץ את הבטן עד שתדבק לגב. 5, 4, 3, 2, 1, ונרפא. נמשיך עם כפות הידיים. נעשה אגרוף חזק ונקבץ. נספור 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. נמשיך בזרועות. נכופף את הזרועות לכיוון הגוף ונקבץ את השרירים. נספור 5 שניות ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. עכשיו נעבור לכתפיים. נרים אותן למעלה לכיוון האוזניים, נכווץ חזק, נספור עד 5, ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. נעבור לצוואר ונצמיד את הראש למטה לכיוון עצם החזה. נספור 5 שניות. שימו לב שיש לשחרר לאט לאט ולא בבת אחת. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. נמשיך עם הצוואר ונמשוך אותו ימינה. נספור 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. וגם שמאלה. נספור 5 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. נעבור לפנים. ננשוך הכי חזק את השיניים, כאילו אנחנו נותנים ביס. נספור 5 שניות ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. נעצום את העיניים חזק חזק, לא לפתוח לפני שנגיד. נספור 5 שניות ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. עכשיו נקבץ את הגבות כך שנראה מוטרדים וכועסים. נספור 5 שניות ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. נעבור למצח וכולנו נראה מופתעים. נספור 5 שניות ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. מוכנים לחייך? חייכו עכשיו והחזיקו את החיוך. נספור 5 שניות ונשחרר. 5, 4, 3, 2, 1, ונשחרר. וזהו, סיימנו. נכון שאתם מרגישים עכשיו אחרת? קצת יותר רגועים? כשאתם מתרגלים בפעם הבאה, כדאי לכווץ ולשחרר כל אזור פעמיים. בנוסף, מומלץ לתרגל את ההרפאיה הזאת כמה שיותר פעמים.